כתוב, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, להיות לכם לאלוקים. ידוע מפורסם, כולם יודעים, בזמן הזה אנחנו נמצאים בזמן מאוד מאוד קדוש. חודש אלול, זהו חודש הרחמים והסליחות, וידוע הדבר שהחודשים האלה, חודש אלול וחודש הבא שהוא חודש תשרי, זה החודש האחרון של השנה, שזהו חודש אלול עכשיו, והחודש הבא זהו חודש תשרי, שזה החודש הראשון של השנה. חודש אלול, אנשים קמים בבוקר, סליחות, מתפללים, נותנים יותר צדקה, עושים הרבה הרבה דברים טובים, הרבה מעשים טובים. חודש תשרי מגיעים לאן? לימים של דין, ימים של תשובה, ימים שהקדוש ברוך הוא כולם עוברים לפניו כבני מרון, כל אחד ואחד עובר לידו, ליד הקדוש ברוך הוא לבד, אין עוזרים, אין שום דבר, מה שהבאת איתך זה מה שלקחת איתך כל השנה. לכן חשוב מאוד לדעת שהחודש האחרון של השנה, שזהו עכשיו חודש אלול, אדם ישתדל בכל הכוח לעשות את כל מה שהוא יכול, לתת את כל מה שיש לו. יוסיף בתלמוד תורה, יוסיף בגמילות חסדים, יוסיף בצדקה, יוסיף באהבת ישראל, יוסיף ביראת שמיים, יוסיף שתי הלכות ביום, קצת תהילים, ברכות השחר, תפילין, כל אחד מה שהוא לא עושה, שיוסיף משהו קטן לכבוד השם יתברך, כדי שהקדוש ברוך הוא יגזור את כולנו באמת לחיים טובים ולשנה טובה ומתוקה. ולכן צריך לדעת, שואלים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא את חודש אלול וחודש תשרי של חודש הרחמים והסליחות והחודש של החגים? אז בלי לחשוב יותר מדי, כל אחד אומר, תשמע, זה החודש האחרון וזה החודש הראשון. אבל כתוב בפרשת יתרו דבר יפה. ואתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי ואיתם לי סגולה מכל העמים. אומר רש"י הקדוש, אם אתה בתחילה תקבלו עליכם את המצוות, יערב לכם מכאן ואילך, אחרי זה יהיה לכם טוב. בא רש"י הקדוש אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו נמצא עכשיו, איך אומרים, לקראת סוף המרתון, אתה עכשיו נמצא עכשיו בחודש האחרון של השנה, חודש אלול, כל מה שיש לך תיתן, תעשה את כל זה, ובזכות זה אומר רש"י הקדוש שהחודש הבא, איך אומרים, ההתחלה תמיד תהיה טובה. למה? כי יש לנו כלל גדול. הגמרא אומרת במסכת ברכות בדף י"ב, הגמרא אומרת לנו, הכל הולך אחר החיתום. איך שאתה עכשיו תסיים את השנה שלך, ככה היא תתחיל לך. אם אתה תסיים אותה בקדושה, בטהרה, הרבה דברים חדשים, כל השנה שלך יהיה טוב. כל השנה יהיה לך הצלחה וברכה וכל עניינים. יש ספר שנקרא איגרא דקלה, הוא אומר שם שהזמנים המסוגלים ביותר לתשובה, מכל שאר הזמנים, הם בסוף אותו הזמן הנועד. דהיינו, זמן מנחה, כמו שידוע, אדם עושה עכשיו, בלילה מתחיל בערבית, אחרי זה יש לך שחרית ואחרי זה מנחה. מנחה, ידוע דבר, מנחה זו התפילה האחרונה של היום. נכון, זה נקרא, בשבת למשל, המנחה נקראת ראווה דרעבין, רצון הרצונות. מנחה זהו זמן מאוד מאוד קדוש. אין אליהו הנביא נענה, אלא בתפילת המנחה. למה? כי אדם קם בשחרית, אז לא עושה ב5:30 בנץ, עושה ב8, עושה ב9, עושה ב11. בלילה בערבית, לא התפללת בשעה 7-8 בערב, פועל ב10, ב11, גם ב2 בלילה, עד עלות השחר. אבל מנחה יש לך זמן מוגבל, לכן הזמן הזה הוא זמן מאוד מאוד מסוגל שאדם ינצל אותו בכל הכוח. לכן אדם חשוב מאוד לדעת, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, ייתן את כל מה שיש לו. כי אם תיתן את כל מה שיש לך, ככה תתחיל לך השנה. ולכן הרב אומר שדווקא עכשיו, בזמן הזה, לפני שאנחנו נכנסים בחודש הכזה קדוש, חודש אלול, שהמלך בשדה, שהקדוש ברוך הוא קרוב אליך, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, באמת, תקום, תבוא לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, ריבונו של עולם, תעזור לי, אני רוצה. וידוע הדבר, שאדם שבא ורוצה להתאר, מסעים בעדו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. בעזרת השם, שנזכה כולנו לקחת את החודש הזה יותר ברצינות, ולהוסיף אפילו דבר קטן לכבוד השם יתברך, ובוודאי שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו ועליכם, שנה טובה ומתוקה.